שלום, אז איך באמת גוגל יודע מה לשים בעמוד הראשון? איך הוא יודע למה התכוונו? איך הוא יודע מה רלוונטי לנו? איך הוא יודע מתוך כל מאות אלפי תוצאות החיפוש מה אנחנו רוצים לראות בעמוד הראשון? ובכן, גוגל משתמש בשיטת דירוג אתרים שנקראת PageRank. הוא בעצם נותן לאינטרנט לדרג את עצמו. כל אתר מדורג לפי מספר האתרים שמצביעים אליו. כלומר, לפי מספר האתרים שיש בהם לינק אל אותו אתר. אתרים אשר מוצבעים על ידי הרבה אתרים אחרים, מקבלים דירוג גבוה ומופיעים ראשונים בתוצאות החיפוש. אחת לכמה ימים בונים בגוגל טבלה ענקית, בערך 20 מיליארד עמודות ו-20 מיליארד שורות. כל אתר אינטרנט מיוצג על ידי עמודה אחת ועל ידי שורה אחת. למשל, אם באתר ynet יש קישור לאתר של חדשות ערוץ 2, נרשום אחד בעמודה שמתאימה ל-ynet ובשורה שמתאימה לחדשות ערוץ 2. ממש כאילו ש-ynet שלח SMS בתחרות של דירוג אתרים שארגן גוגל. עכשיו, כל מה שנשאר לנו בעצם זה לסכם את השורות ולראות מי הכי פופולרי, נכון? אז זהו שלא. אני אתן דוגמה. נניח שאנחנו מראיינים לעבודה שני אנשים. המעמד הראשון מביא איתו 10 מכתבי המלצה, ואילו המעמד השני מביא מכתב המלצה אחד, מביל גייטס. את מי תקבלו לעבודה? אז כמובן שמכתב ההמלצה מביל גייטס שווה יותר. לביל גייטס יש מוניטין, ולמוניטין הזה יש משקל בהחלטה שלנו. עכשיו, מה אם הייתי מספר לכם שאותו ביל גייטס נתן השנה כבר 10,000 מכתבי המלצה? כנראה שהמשקל שאנחנו נותנים להמלצה ירד. ככל שאדם נותן יותר מכתבי המלצה, כך המשקל היחסי של כל המלצה יותר גמור. ככה בדיוק עובד הפייג'רנק של גוגל. גוגל גילו שאם לוקחים את הטבלה הזאת, שנקראת מטריצה, ומפעילים עליה פעולה מתמטית שנקראת לחסון, מקבלים דירוג של כל אתרי האינטרנט לפי סדר חשיבות. אותם אתרים שהופיעו בטבלה, כך שכל אתר פופולרי לפי האתרים שהצביעו עליו, לפי הפופולריות שלהם. זה דבר מדהים. גוגל הצליחו בעזרת מתמטיקה, בעזרת אלגברה ליניארית, להגדיר את המושג האינטואיטיבי, פופולריות ורלוונטיות. זה דבר מדהים. זה הדבר שהופך את גוגל לחברת החיפוש הטובה והגדולה בעולם. אותו PageRank. הדבר הזה קורה בצורה אוטומטית וללא מגע יד אדם. מה למדנו? למדנו שני דברים. אחד, מה זה PageRank? ושתיים, שאם את רוצה להיות פופולרית, תבחרי חבר פופולרי, ותדרשי בלעדיות, כמו בר רפאלי. תודה רבה.